אז רגע, הברכה הזאת, למי זה בעצם? לבן סרו? או לברד פיט? לבן סרו? או לברד פיט? גנגנם סטייל. מה קורה? אנחנו רוצות לאחל לך המון המון. מזל טוב אחי. מזל טוב. אתה ב-20. לבן. אושר. אושר. וכמובן אהבה. בן צ'וק, אהוב סלין, שתמשיך להיות יד מדהים כמו שאתה, מקסים כמו שאתה, ואהוב על כולם, שתדע להבדיל בין הטוב ולרע. ועוד כמה דברים של יום הולדת, ועוד כמה דברים של יום הולדת. אוהבות? אוהבות? אוהבות. אוהבות אותך המון המון המון. מלא. יאר. מלא. ביי.